שאתה כאלוהים בוחר את זה שיהיה לך רע. אבל אתה מתעמת עם זה. כי אתה לא חווה שאתה בוחר את זה. זה די ישילות. אתה אומר, אני לא רוצה את זה. אבל אף אחד לא אומר שהוא באמת כאלוהים אומר, אני רוצה את זה. וגם חווה את זה. וחווה את זה, ברור. אבל אם אתה רוצה את זה, אז אתה נהנה מזה. נכון. להגיד שאני לא, כשאתה לא רוצה את זה, תתרכזו למילים, תתרכזו למילים. להגיד שאני בחרתי את זה, רצה בלמה, הוא טוב. תתרכזו. זה העניין. זה ענן אם אתה רוצה מה. למה אתה צריך להוסיף את זה? אז אני נהנה מזה. אני רוצה את זה. כן, נכון, אליעד. זה כאילו להגיד, אני בחרתי את הרצח באיתמר, אני עשיתי אותו, אני בחרתי אותו. לא, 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 אנחנו מדברים, זה יקרה לך. זה אוקיי, סתם, נתתי דוגמה חיצונית, אבל זה... ברור, ברור, ברור. אנחנו מדברים גם שזה קורה לך. זה נתפס. למה? זה דבר קטן. זה השכל הקטן. תרגשו, אבל תשימו לב למילים. דבר ראשון כתוב, הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. הוא אומר, כן, אני בחרתי את זה, אבל בחרתי את זה רק בדיעבד. אם זה כבר קרה, אז אני בחרתי את זה. לא, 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 לא. האם אתה חווה שאתה מלכתחילה ברצון חופשי, בבחירה חופשית מלאה, בחרת את זה? כי אם היית אלוהים, היית אומר, מה זאת אומרת? זה אני רציתי את זה לפני שזה קרה, ולכן זה קרה. אתה צריך להיות בחוויה של הזדהות רגשית עם אלוהים לפני שהוא עשה את הפעולה. כל פעולה. עד כדי כך שכשקורה לך דבר רע, זה אני כאלוהים, לפני שהפעולה קרתה, אתה כאילו מזדהה עם האני שלפני הצמצום. אז זה נקרא בחירה חופשית מלאה, כי למה בחירה חופשית מלאה? כי הרבה אנשים אומרים, כן, אני בוחר. בחירה חופשית מלאה, פירושו במקום שיש לך ממש בחירה מוחלטת, שהכל טוב בעיניך באותו מידה, ואתה בוחר ככה או ככה. האם החוויה של הרע משתנה? ברור, זה כל הרעיון. אז זה כאילו לוקח מהרע את הרע. נכון, זה בעיה חמורה, נכון. זה המימיק בלהיות אלוהים שאתה סובל פחות. אתה סובל בכאילו, נכון. עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות? זה בעיה מאוד חמורה. נכון, עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות. הבנת? כי צריך גם שמישהו יזרוק באמת. זה כמו שאמרת, זה במגה מיינד, בסדר, זה נשמע טוב, הוא בנה בעצמו, הוא שיש לזה נורא. אז זה נהיה שקר, זה כאילו, אתה חווה את הרע, ואתה... לא נכון, באחדות יש מישהו שסובב וזה טוב. אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושה שסובב וזה באחדות עם הנוספת. עדיין מצמצם, אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושו זה נפרד וזה בו זמנית אחד. זה נקרא אחדות. זה לא שאין עולם, זה יש עולם ונפרד ומצומצם, ואף על פי כן אני אפתן בנפרד אחד. ולמה צריך את הנפרדות? אני עכשיו כל הזמן תוכל לדעות על זה. כן, למה... שזה בעצם, כל המילה הזו, כל השאלה שלך מגולמת במילה, בפסקה הראשונה. המלך השתגע באמת? רגע, באמת יש פה איזה סיבה, איזה תהליך, או שאולי בכלל משום שאלה? אולי את כל הספר הזה כולו, כאילו אם תגלי מה עומד מאחורי המילה באמת, רגע, למה באמת המלך חושב שהוא עבד? אם תגלי את זה, סיימת את הסיפור. קלי קלות, רק תנסי להבין מה קרה באמת והכל יסתדר לך. אז כנראה שהיה קשר לאחדות והוא יצא משחק. לא, את לא יודעת. ולמה זה קרה? לא יודעת. את לא יודעת, יפה. אז תנסי לברר. אבל שים... או בכל, או בכל, או בכל, או בשקר. בכל, אז בכל. שאם... אם תגלי למה יש נפרדות, למה יש את העולם, את המציאות, אז זהו, סיימת את זה, שזאת הייתה השאלה בעצם. זה תמיד בסוף מתנקז. זה תמיד בסוף מתנקז לשאלה למה זה קורה. זה בסוף מתנקז לשם, ואז זה מתנקז לשאלה יותר פנימית. למה זה? כן, כן. למה בכלל? מה קיים? בדיוק. מה מהות הקיום? אמרתי שאחרי השאלה למה זה קיים, יש שאלה מה קיים. זה עוד יותר פנימי. השאלה למה קיים תוביל אותך לשאלה מה קיים. ומה קיים יוביל אותך לשאלה אחרת. איך? לא. האם, בסוף תגלה שזה גם קיים וגם לא קיים, ואז זה הוביל אותך לשאלה אחרת. איך זה יכול להיות בכלל שזה קיים? זה לא הגיוני שזה קיים. זה יכול להיות שזה קיים. שהיא תבין את מה שהיא שאלה, זה מצבה יהיה טוב. אבל תשימו לב למשהו מהקל. תשימו לב. לא, בסדר, יש גם באיך זה קיים, גם בזה יש דרכות בשאלה. אבל שימו לב למשהו יפה מאוד. אני עכשיו נמצא בעמוד 50 למעלה, תסתכלו משהו. כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע. מה זאת אומרת, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע? למה לא כתוב ואת זה שהוא בוחר מלכתחיל את הרע?
מה זאת אומרת? ואת זה שבנפרדות הוא זה שבחר מלכתחיל את הרע. מה שדיברנו אותו מתודד, לא? כי רק בנפרדות יש טוב ורע. כי רק מהפרספקטיבה של הנפרדות, מה זה אומר? שהמחשבה שאומרת שאתה כאלוהים מלכתחילה בבחירה חופשית מלאה בוחר את הרע, זה מחשבה של נפרדות. זאת בנפרדות. בנפרדות אתה עוד יכול לחוות שאתה כאלוהים חווה איזה. אבל באחדות, שם אתה לא חווה, אתה בכלל משהו אחר. בנפרדות, בצמצום, אתה חווה טוב, אז אני כאלוהים רציתי את זה, מלכתחילה. אני אתה בצמצום. אבל באחדות, בכלל מעבר, מעבר לאני בוחר את הרע, זה משהו מעבר, מעבר. ואתה, תשים לב, יש תקויות בטקסט. הלאה, מי ממשיך? כן. והאדם... האדם משלה את עצמו, והוא לא נאחד בהם. שהוא. והאדם משלה את עצמו... רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך משהו יפה. קודם שהוא קרא את הטקסט, הוא קרא פה, היה לו משהו יפה שהוא קרא, מה הוא קרא? הוא... כן, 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 לא, לא, שנייה. היה כתוב, היה כתוב, כתוב בעמוד 45, כתוב, דהיינו עד שהאדם באמת יראה, והוא קרא עד שהעולם באמת ייראה. כן. כי הוא בראש שלו היה שעכשיו העולם אמור לראות בצורה מסוימת, אז הוא קרא דהיינו עד שהאדם באמת ייראה. זה כאילו מראה לכם איך המחשבה שלו ציירה את הטקסט בצורה אחרת, ובטקסט כתוב משהו אחר. אז מה אתה בא להגיד? סתם, שתראו שכשהמוח שלך מקוונן להבין משהו, אז אתה קורא אחרת. כאילו, כי אתה רצית להבין משהו מסוים, את ציפית לקרוא את זה, אז קראת את זה בטקסט, אבל זה כתוב משהו אחר. כן, והאדם משלה את עצמו. שהוא לא נאחז באגו שלו, אבל הוא מאוד נאחז באגו וברצון שלו, שהוא להיות בלי אגו. והאדם לא מבין שכל זמן שיש לו רצון עצמי למשהו, כלשהו, בתודעה עצמית כלשהי, הרי שהוא עדיין נאחז באגו שלו. כן, מה זה אומר? שהוא נאחז בקטע של, של להיפטר מהאגו, והוא לא מבין את זה. זה כמו שאתה אומר, תעצים את האגו, אתה אומר. לא, אני עוד לא אמרתי כלום, אני אמרתי, בן אדם חושב. כל עוד יש לו רצון עצמי, איזשהו רצון, הוא עדיין אחוז באגו. אנחנו עוד לא הגענו למה כן צריך לעשות. מה כן צריך לעשות זה בעוד שתי פסקאות. אנחנו כרגע, בזה שתבין שלחם באגו זה קשקוש. כי לחם באגו אתה בעצם נאחז ברצון להשתחרר מהאגו, אז בעצם עושה איזשהו מלחם. באגו אחר, כן. זה בעצם מה שאתה שאלת אותי קודם, דומה. נכון, אמרת, מה זה עוזר? החלפנו צריך אחד בצריך אחר, נכון? זה דומה. יפה. אלא אם כן, יש צריך מסוים שיוציא אותך מהצריך לגמרי. זה לא יוציא אותך מהצריך לגמרי, זה יקדם אותך, זה לא. יש תהליכים שבסוף זה מוציא אותך מהצריך לגמרי. והאדם עצמו רוצה לקרוא, מישהו פה? כן, והאדם עצמו... והאדם עצמו לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. כי אני לא יכול להעלים את עצמו באמצעות כוחו של עצמו, של עצמו. כי ברגע שאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, הרי שממילא האדם לא באמת העלים את עצמו לגמרי. ומי שלא קיים כלל, הוא לא יודע, גם לא את זה שהוא לא קיים כלל, אלא אין שום ידיעה עצמי כלל. פה זה בעצם מדבר על הלבוש הפנימי של אלה שמנסים להעלים את האגו במובן הרוחני יותר. כל התהליך שאתה דיברת קודם על להעלים את האגו, אל תגיד רק לי מגיע, מגיע גם לאחרים, זה בעצם לבוש של תהליך פנימי אחר של הרצון להעלים את עצמך, של הרצון להעלים את הנפרדות, אוקיי? כן, דיברנו על זה פעם על דליטציה של... כן, זה בדיוק כזה. כן, של קבלה או של... אתה כאילו מעלים את עצמך. אבל את כבר כאילו מהאש, והסורת, אז הוא קופץ לזה. רגע, לא, אבל כתוב פה משהו אחר, ברמה הלוגית, לא אכפת לי מהאש. כי ברגע, האדם, מה כתוב? האדם לא יכול בכוחות עצמו להשתחרר מהאגו שלו לגמרי. למה? כי אני לא יכול להעלים את עצמו באמצעות כוחו של עצמו. תסביר לי. כן, למה? אני לא יודעת, אני חובה שאני מבינה את זה, לא יודעת להסביר, האני שלי לא יכול להעלים את האני שלי, למה שהאני שלי יעלים את האני שלי? לא, לא, למה, גם אם הוא יוצא הוא לא יכול. אני אגיד לך, כי אם זה אני, אז אני לא שניים, אז אני את מי להעלים? אין לי את מי להעלים, אני זה אחד. אז אין לי את מה להעלים ואת מי להעלים. אם אני זה אחד, אז אין את מי להעלים, כן, אבל לא מדברים על אני זה אחד, אנחנו מדברים משהו אחר. אלה שאומר אני ולא אני זה שניים, אז הוא אומר בוא נעלים את ההפרדה. אבל הכוח של העלמת ההפרדה זה עצמו הפרדה. תסביר אותה. נראה לי.
כל הזמן שאדם, כל הזמן שאדם עושה משהו בכוח עצמו, אומר, אני מעלים, אני, לא משנה איפה הוא אומר, ואז שמר, אומר, אני זה כבר בעיה. צורה. אז, וזהו, הוא תקוע. תסתכלו מה כתוב. ברגע שהאני איננו, בוא נניח שבן אדם אומר, אני לא קיים, הגעתי למצב של ביטול התודעה, נגיד אמר את זה, אבל ברגע שהאני איננו, בגלל מצב תודעתי שנובע ושמקור כוחו הוא האני עצמו, זאת אומרת, אם אתה הצלחת להעלים את עצמך בגלל פעולה שהכוח שלה זה עצמך, אתה עשית... אבל שלמלא אתה לא באמת העלם את עצמך. כאילו, כי אתה גורם לעצמך להרגיש את הקיים. אתה מרגיש את הקיים באחוז מאוד קטן, וברוב האחוזים אתה חושב על משהו אחר, אז אתה אומר, אני לא קיים. לא, לא, אבל אתה עדיין קיים. כי אתה, המחשבה שלך, מסתכלת לשם ולא לשם. זה כמו לדוגמה, נגיד שבן אדם נגיד חותכים לו את היד, ואז הוא יעלים לעצמו את האגו, מה הוא יעשה? הוא נגיד יחשוב על משהו אחר, יתנתק מהתחושה של הגוף. אבל הוא לא העלים את האגו, כאילו הוא העלים את האגו, אבל הוא לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי בסך הכל חשבת על משהו אחר. אתה לא יכול להעלים אותו לגמרי, כי אתה תמיד, אתה מניע את התהליך. זה הישות שלך גורמת לך להיעלם, אבל אתה עדיין עושה את זה, אז אתה לא נעלמת. השאלה למה, השאלה שאני שואל, האם... צריך להעלים. זה טוב לא להעלים? האם זה... לא דובר על זה, זה לא נושא השיחה. דובר שאי אפשר? בהתחלה דובר, בהתחלה נאמר בפירוש, שהנושא השיחה הוא לא האם צריך להעלים או לא. רק קודם כל תבין למה זה המריבה של להעלים לא תעבוד לך. תבין שזה לא עובד בכלל. זה לא עובד, זה לא פועל. אולי צריך ואולי באמת צריך. אחר כך נסביר לך איך, אבל זה לא הנושא כרגע. כרגע הנושא זה שתבין שאי אפשר. ברור שהכל אפשר. ומי שלא קיים כלל, נו, ומי שלא קיים כלל, תסבירו. הוא לא יודע. הוא לא יודע שהוא לא קיים, אלא שאין שהוא לא קיים. זאת אומרת, אם אתה היית בחוויה שאתה לא קיים, אז היית קיים, כי חווית שאתה לא קיים. ולכן, מי ממשיך? אני לא הבנתי. תסבירי, כן, מה לא הבנתי? אני הבנתי מהמקום של האחדות שאין את מי להעלים ומה להעלים. אם אתה באחדות, אין את מי להעלים. עכשיו, אם אני בנפרדות, יש אני ולא אני, אז למה אני לא יכולה להעלים? מה זה נקרא להעלים? למה להעלים? העולם טוב, אני לא יודעת. אני אמרתי שצריך להעלים. לא, לא אמרתי שצריך. רק אמרתי שאלה שאומרים שצריך להעלים, גם אם צריך זה לא יכול לעבוד. לא אמרתי שצריך. כי זה אותו כוח. אמרתי שגם אם זה להעלים, שנייה. זה אם העולם טוב, למה אתה פה? זה נכון. שאלה, כן. אבל שאלה יפה. תחשוב, תחשוב, כן, שאלה מעניינת. עוד פעם, בפשיטות. אם יש שניים, יש את מילה. חכי, שנייה. אנחנו מדברים כאן על פרספקטיבה מאוד מסוימת. שבן אדם חושב שהוא צריך להרגיש שהוא אפס, והוא אומר, אני גורם לעצמי להרגיש שאני אפס. אם אתה... גורם לעצמך להרגיש את האפס, אז אתה לא אפס. כי אתה, האגו שלך, אומר איזה ענווה יש לי, איזה ענווה יש לי. איך אני לא קיים. אוקיי, זה היה מבין. לא, זה הוא גם כל הזמן מזין את הכוח שמשאיר אותו באפס. הוא כל הזמן צריך להשאיר את עצמו באפס. אבל זה לא באפס, הוא גורם באפס. נכון, זה לא באפס. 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 אבל זה לא עובד, זה לא עובד, אנשים מנסים שנים, אנשים מנסים שנים לשכנע את עצמם שאני אפס, אני כלום, והכל מאלוהים, וזה הכל מאלוהים, אבל זה אתה מבין שהכל מאלוהים. זה אתה מנסה לשכנע את עצמך שהכל מאלוהים, אז זה עדיין לא מאלוהים, כי אתה אומר, אני אומר לעצמי שהכל מאלוהים. אני מבין שהכל מאלוהים, זה אתה מבין שהכל מאלוהים, זה לא הכל מאלוהים, כי זה אתה זה שמבין. זה לא הישות הנפרדת. זה לא אלוהים. זה לא אובייקטיבי, זה... זה סובייקטיבי, זה לא מוחלט, זה אתה. ומה יפה במה שהוא אמר עכשיו? שכשאנחנו מסבירים טקסט, אצל כל אחד זה מצטייר, לא לפי עניינו. כי אצלו זה מצטייר על הנושא של הסובייקטיביות והאובייקטיביות. על הקטע שלה, זה רק סובייקטיבי ולא אובייקטיבי, נכון? בכלל, שהתהליך הוא סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. זה רושים של המציאות. נכון, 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 נכון. נכון, זה לבוש, זה אותו עניין, כי זה סוג, כי השתחררות שלך היא סובייקטיבית ולא אובייקטיבית. ראיתם? אז זה מצטייר. ולכן, כל הרעיון, מי ממשיך? כל הרעיון,
ולכן כל הרעיון שהאדם צריך להילחם באגו שלו בשיטות שונות ומשונות, אלו הכל עצות מתוחכמות ומגושעות של האגו עצמו, שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו, למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את ההצגה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה ברצון ובבחירה של האגו של האדם עצמו. יפה. קראתם את זה? עוד הפעם, עכשיו. זה מה שנקרא שהאגו מתחמן. כן. נו, אז תסביר בשבילו. לפעמים אתה מבצע פעולות... לפני הסבר הכלי, תסביר מה שכתוב. כל הרעיון, צמד לטקסט, כל הרעיון. אוקיי, ולכן כל הרעיון שהאדם צריך להילחם באגו שלו בשיטות שונות ומשונות, אלו כל העצות מתוחכמות ומרושעות של האגו עצמו. שהוא רוצה לגרום לאדם הטיפש והמסכן לחשוב שהוא ניצח אותו. למרות שבאמת האגו הוא זה שממשיך לנהל את ההצגה. כי ההיעלמות של האגו עצמו היא עדיין תלויה ברצון. האגו אומר לך, זה כמו בן אדם אומר, בוא ננסה למצוא את האמת, ואז הוא אומר, הנה הצלחתי למצוא את האמת. אבל לא מצאת את האמת, כי אתה עדיין בסובייקטיבי. כאילו האגו מנהל אותך, והוא אומר, איך נעבוד אליו? יש לו סובייקטיבים שהם אובייקטיביים. כמו? כמו כל המדע, כמו אובייקטיבים, אובייקטיבים באופן יחסי. לדוגמה, אובייקטיבי שיש פה קיר, נכון? כן. אבל זה אובייקטיבי רק עבורנו כבני אדם. יכול להיות שעבור השולחן הזה הוא לא רואה את הקיר. הבנת? זה לא אובייקטיבי מוחלט עבור השולחן. אולי השולחן לא יודע שיש קיר. זה באחוזים. עבורנו כבני אדם, עבורנו כבני אדם זה נקרא אובייקטיבי. אבל לא בטוח שעבור מישהו אחר זה גם יש קיר. אולי יש ישויות שלא רואות קיר. הבנת? זה אבל, זה ממש... עד לרף העליון, עד לקצה האחרון. נכון. דקויות, דקויות. נכון, נכון. זה ממש נכון. אבל מה ממש זה נותן? כלום, אם אתה רוצה את המוחלט, אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה אומר, אני רוצה להיות בטוח שזה ככה. אתה רוצה להיות אלוהים, להיות בטוח שאתה אלוהים? תהיה בטוח שיש בו קיר. להפך. תהיה בטוח, אבל תהיה בטוח שאין, לא אכפת לי. כמובן תהיה בטוח במשהו. כאילו האגו אומר, אני רוצה להתעלל בבן אדם. אז אם הבן אדם מגלה שהאגו עושה לו רע, אז מה האגו אומר? מה אני עושה כדי להתעלל בו? לא, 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 קטע זה. בסדר, השנייה, אז מה האגו עושה? רגע, אני רק אעשה את המשפט, אז מה האגו אומר? הבן אדם, האגו מתעלל בבן אדם. אז הבן אדם מבין שהאגו מתעלל בו, אז הוא אומר, בוא נלחם באגו. אז האגו אומר, רגע, גם הוא ילחם בי, נצא אחוזי. אז בוא נעשה לו את היה. בוא נעשה לו מהלך שהוא יגיד שהוא ניצח אותי. אבל הוא לא קולט שזה עדיין האגו מנהל אותו. הוא אומר, אני בלי אגו, אני בלי אגו, הוא שכח שהוא עם אגו. מניפולציה של האגו על הבן אדם עצמו. שזה בעצם האדם עובד על עצמו, כן? זה מה שרציתי, אני אספר לך דוגמה, שישבתי בחדר פעם אחת עם עצמי, הנה אני נעלם. הנה אני נעלם, הנה אני נעלם. הנה אני נעלם. נעלמתי? לא. אבל זה נכון, נכון, הנה, נכון. למה אתה אומר ש... למה כתוב שכשהעצות של האגו הן מרושעות, למה ככה אתה מדבר? כל הספר הזה יוצא מתוך מנקודת הנחה שצריך לתקן את המציאות. מפרספקטיבה מסוימת. מהפרספקטיבה של האחדות, הספר הזה מושלם. כי הפרספקטיבה של האחדות הכל מושלם, נכון? כן. תראה, אתה עושה הפרדה בין אחדות לנפרדות. אתה לא מצליח להבין שזה אחד. אז מבחינתך, הספר הזה הוא כולו נפרדות. כי הוא כולו אומר שצריך להילחם ברע. אתה אומר שמצד האחדות כנראה לא צריך להילחם ברע. נכון? אבל אני אומר לך שמצד האחדות האמיתית צריך להילחם ברע. וגם לא צריך בו זמנית. אתה צודק, אין בזה מייחס, ואם הייתי אומר שזה לא מרושע. אתה מייחס לאגו רשעות. אבל אם הייתי אומר שזה לא מרושע, אתה אומר לך ברשעות. כן, אני נלחם ברשעות. לא, אתה מניח שרשעות זה לא טוב, אז אתה אומר, טוב, למה הוא אומר שזה רשעות? למה אני מניח שהוא לא טוב? אחרי זה אני כותב את זה.
אתה יודע שמה שאמרת עכשיו לא נכון. לא מדויק, נכון. אתה הנחת שאני מניח, ושאם לא הייתי מניח לא הייתי כותב. לא, אתה כאילו מתחשב באלה שקוראים, ואתה כותב לפי הסרט, לפי ה... אתה תניח שום דבר, כל מה שכתוב זה דרישות. אורן, אני לדוגמה, כשהוא אומר, שעות אני מזדהה עם זה, אני מבין, אני מבין למה הוא מתכוון. אתה עצמך חושב שהאגו זה רישות, רוב האנשים חושבים שהאגו זה רישות, אז אני אומר, אני חושב שאתה חושב שזה רישות, אז תגלה שהשיטה שלך להשתחרר ממנו לא עוזרת לך. לפי תפיסתך שזה רישות, שתדע לך השאלה שלך נכונה, כי אתה אומר, אבל מה יש מאחורה? אל תחייך, סם, תחייך. כאילו, אל תגיד, או, הנה, זה נכון. לא, אתה לא עושה. אתה לא תגיד, אל תאחז ב... אבל זה נכון, כי אתה כאילו לא רוצה לאחז בטקסט, אתה רוצה... כי אני כאילו באמצעות הטקסט מנסה להסביר את ההפך שלו, אני מנסה להסביר לך, זה רשעות, אבל בסוף זה רשעות לחשוב שזה רשעות. וזה בסוף רשעות לחשוב... שלחשוב שזה רישות זה רישות, כי לחשוב שזה רישות זה טוב. אתה? טוב. כי האלמות של האגו עדיין... זה תמיד גם וגם. מצד אחד, הכל טוב כמו שהוא ברגע זה. כן. אבל הכל טוב פירושו... לא, אני אחדד. זה לא מצד שני. להגיד שזה טוב וזה רע, זה עצמו מושלם. מצד אחד הכל טוב, וגם מצד השני הכל טוב. זאת אומרת, שניהם טובים. כאילו, אין הבדל בין הצד של הכל טוב לצד של הכל טוב. אין הבדל, נכון. לא, זה אותו צד, כאילו. זאת אומרת, זה טוב וזה רע. ושאני אומר, הכל מושלם, זה אותו צד. וגם הכל רע, זה גם אותו צד. הכל מושלם, כשמנסים להבין את הטוב ואת הרע. כאילו, זה לא... אין הבדל. אבל עכשיו תסתכלו על טקסט מעניין מה כתוב בשורה. כתוב כי ההיעלמות של האגו היא עדיין תלויה ברצון ובבחירה של האגו של אדם עצמו. מה כתוב בעצם? שאדם בוחר להעלים את האגו של עצמו. שזה עדיין תלוי בבחירה שלו. זאת אומרת, אם אתה יכול לבחור להיות עם אגו, זה אומר שאתה עדיין עם אגו. כאילו, אתה אומר, אני אפס, אני כלום. אבל זה עדיין תלוי ברצון ובבחירה שלך. זאת אומרת שאתה עדיין לא באמת כלום. כי אתה, מתוך רצון ובחירה כישות גאוותנית, בוחר להגיד זה אחד, אבל זה עדיין תלוי ברצון. עכשיו שכל אחד יסתכל לעצמו, האם יש לי בחירה על זה שאני אומר זה טוב, על זה שאני אומר שאני כלום, נגיד שהוא כבר אומר שהכל מאלוהים, אומר, אני יודע שהכל מאלוהים, אבל האם אני יכול להגיד שזה לא מאלוהים? כן? אז את אומרת שזה תלוי בכלל שאתה אומר שהכל מאלוהים, אז זה עוד לא הכל מאלוהים. כל עוד הוא אומר הכל מאלוהים. כל עוד שהוא אומר הכל מאלוהים, זה אומר שהוא מבין את מה שזה אומר, זה אומר שהוא יכול לחשוב על ההפך, אני חדד גם בזה. אם אתה אומר שהכל מאלוהים, זאת אומרת שאתה יכול בראש שלך להבין שזה לא מאלוהים, אז אתה עדיין לא מבין שהכל מאלוהים. כי הצורה בלי היתר שלה לא יכולה להתקיים. זה אני לא מבין. כל מה שהוא אמר זה שכדי לומר שהכל מאלוהים, כדי שתבין מה משמעות הדבר הכל מאלוהים, אתה חייב להיות מסוגל להכיל בתוכך את ההבנה שזה לא מאלוהים. אז זה אומר שעדיין לא הבנת שהכל מאלוהים. כן, כן, להבין שהכל מאלוהים פירושו, תרכז, להבין שהכל מאלוהים פירושו, שלא יצלח להבדל בין הכל מאלוהים ושום דבר לא מאלוהים. זה נקרא לזה שהכל מאלוהים. ומה זה המקום הזה שלא יהיה הבדל? אצל אלוהים לדוגמה אין הבדל בין הכל מאלוהים והכל לא מאלוהים. מבחינתו מה שאתה רוצה תגיד זה טוב. אין הבדל. כן, שזה אחד, אז אין דבר כזה. הכל מאלוהים או הכל לא מאלוהים? מי אלוהים? איזה אלוהים? מה אחד? וגם זה רק המשלה, כי יש מעבר לזה. זה תמיד החזות ופירוק שלה. כן. החזות ופירוק שלה. החזות ופירוק שלה. כך זה אומר. זה הכיף בעצם? זה נקרא תכלית הידיעה שלא נדע, אבל יש עוד תכלית גדולה ממנה. אתה לא יודע, ועכשיו אתה עוד יותר לא יודע. וזה מסתיים? לא. זה גם מסתיים וגם לא מסתיים. הבנת? כן, והדרך היחידה, יאללה, בוא נמשיך. מי קורא? הדרך היחידה של האדם להרים את האגו של עצמו היא על ידי אמת. בעניין כי אגו הוא טוב, במצב שהוא אכן אמיתי. כי יש אגו שהוא טוב. והוא האגו של אלוהים, שיש לו אגו בריא ואמיתי, שהכל כרצונו תמיד, וזאת חוויה של אלוהות עצמה. מה זה אומר? תסבירי. ש... מה? תקראי פשוט עוד פעם. בדרך היחידה של האדם, פשוט תקראי עוד פעם ויותר לאט. בדרך היחידה של האגו להעלים את עצמו, היא על ידי אמת. שאין בעצם דרך להעלים את האגו. נכון, למרות שהסברנו לך שיש אפשרות, אבל יש אפשרות. קודם כל, כדי שתבין שזה לא מה שאתה חושב. קודם כל שתבין שזה מה שאתה בטוח שאפשר, זה אי אפשר.
עכשיו אחרי שהבנת שאי אפשר, עכשיו נסביך איך כן אפשר. כן, איך אפשר להרק את האגו על ידי אמת? מה זה אומר? והעניין הוא... תקחי לפי מה שכתוב, לפי מה שכתוב, העניין הוא... העניין הוא שהאגו בכלל הוא טוב. במצב? כשהוא אמיתי. אם היה לך אגו אמיתי, זה היה טוב מאוד. כאילו אם, מה הכוונה אגו אמיתי? כי יש... תסביר. כי יש אגו שהוא טוב. והוא האגו של אלוהים. יש אגו אחד שהוא טוב. ולמי יש אגו טוב? לאלוהים? לאלוהים אין לו שום בעיה באגו שלו. למרות שזה הכל, גם באגו של אלוהים אפשר למצוא בעיה, כן? אבל בעיקרון זה תמיד אנחנו עולים מדרגה לדרגה. אתה יודע מה אני עולה לי? כאילו, אתה יודע כמה פעמים. רק נעשה את הפסקה. שהוא, יש לו אגו בריא. זה כמו אומרים על מי שיש לו אגו בריא. זה לא אגו בריא, זה אגו חולה יש לו. הוא חושב שהוא בן אדם, זה אגו חולה. הורים, מתי אין לך... זה כמו... קראתי איזו כתבה, שזה דווקא כאילו הפוך על הפוך. שמישהו אומר, אני לא אוהב שצוחקים על חלשים. כאילו, אני לא צוחק על חלשים. אז הוא צוחק. אז לא, אז הוא כאילו, אני... הוא אומר כאילו, אני באגו שלא צוחק... שאני לא צוחק על חלשים, כאילו... כי הוא צוחק על אלה שצוחקים עליהם. או... לא יודע, זה... התחבר לי בצורה אחרת. נכון, נכון, כי הוא נאחז במשהו. הוא מגדיר את עצמו, הוא לא משוחרר לגמרי, הוא לא אומר גם לצחוק וגם לצחוק זה טוב. לא, כי הוא מודע לחולשה שלהם בעצמו, והוא רוצה אגו שלא מודע לחולשה שלהם, כאילו הוא לא מבין. אתה בא לומר שזה טוב או אתה בא לומר שזה לא טוב? מה אתה רוצה שנסביר למה? זה טוב, אבל זה גם... כל דבר הוא טוב וגם לא טוב. זהו, אבל הלא טוב שבזה, זה שכאילו... כי זה בסדר לצחוק על חדשים, הכל זה בסדר. לא. זה כאילו, הלא טוב מזה שזה... כי גם החלשים הם אחרים. שזה גם העיסוק של אגו. אתה מבין? כל צורת היחזות זה גם סוג של אגו. אני? כל דבר שהוא נפרד, אז הוא אגו. כל הגדרה הוא אגו. מה שאתה אומר פה בפסקה בעצם, שעל ידי האיזון של שני הצדדים אתה בעצם מעליף... זהו, אני עכשיו בדיוק חוויתי את זה. מה? אם תחבר את שני ההפכים... אני חסר לי את הפרצוף הזה. זה... כל אחד יש לו את הפרצופים המיוחדים לו. יש לי שאלה, האם זה נכון? רגע, רגע, רק נסיים את הפסקה, אבל בוא נמשיך. שהוא יש לו אגו בריא אמיתי, למה לאלוהים יש אגו בריא? למה האגו של אלוהים הוא טוב? שהכל כרצונו תמיד... שנייה, מה זה אומר שהכל כרצונו תמיד? הרי למה אנשים נעשה משתחרר מהאגו? כי האגו גורם לכך שיהיה דברים לא כרצונם. למה בן אדם אומר, אני לא רוצה את האגו? כי אם יש לך אגו, אז יש...